וברכה לכולם. עזרת השם בסייעתא דשמיא. אנחנו נכנסנו לתקופה. התקופה שאנו נמצאים בה היא נקראת ימי בין המצרים, על שם הפסוק, כל רודפיה ישיגוה בין המצרים. מה זה בין המצרים? בין י"ז בתמוז לבין תשעה באב, זה שני מצרים. עם ישראל נמצאים בתוך התקופה הזאת. זה ימים שבהם אנחנו לא שומעים מוזיקה. לא שומעים מוזיקה עם כלי נגינה וכדומה, אפילו שזה דרך הרדיו. ומה שהתירו זה מוזיקה ווקלית, וגם במוזיקה ווקלית יש דעות בפוסקים, שאומרים שאם היא כזאת ווקלית, שהיא יכולה גם להקפיץ, אז גם אותה ראוי להימנע. כי באמת, אם נתבונן בימים הללו, זה ימים של צער. זה ימים שעם ישראל עבר פרעות, עבר אירועים מאוד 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 לא נעימים. כשאתה הולך ושומע עכשיו מוזיקה, או רוקד איזה מוזיקה, אתה כביכול מראה כאילו, בוא נה, זה לא קשור אליי. לא מדבר אליי האבלות של עם ישראל, ההיסטוריה של עם ישראל לא מדברת אליי. לעומת זאת שאנחנו מסתכלים על יום הזיכרון, יום הזיכרון לשואה ולגבורה, יום הזיכרון לחללי צה"ל, אתה שומע ברדיו שירים שקטים, עצובים כאלה. מישהו מעיז לשים איזה שיר, איזה דיסקו, איזה משהו, לרקוד. הרי כולם ישר יגידו לו, מה אתה עושה? יום הזיכרון. ככה לא מתנהגים ביום הזיכרון. אז צריכים לדעת שאנחנו עם ישראל נכנסנו לתקופה שבעם היהודי נקראת יום הזיכרון. איזה ימי הזיכרון? של תקופת ימי בין המצרים. על שם הפסוק כל רודפיה ישיגוה בין המצרים. מדוע באמת העם מאוד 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 רחוק מההבנה הזאת, מההשכלה הזאת? ישנם אנשים צדיקים שכל השנה זוכרים את בית המקדש. לא שוכחים את בית המקדש. כל לילה, חצות לילה, יושבים ואומרים תיקון חצות לילה. ישנם אנשים שכל השנה קשה להם, אבל הם מתעוררים, החל מי"ז בתמוז ועד תשעה באב, כמו שכותב רבנו הארי, להגיד תיקון חצות היום, לשבת על הקרקע, להגיד תיקון רחל ותיקון חצות היום, ולשבת להתאבל על בית המקדש. ויש אנשים שזה מאוד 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 רחוק אליהם. כשאתה מדבר איתו, הוא אומר לך, מה חסר לי? אתה אומר לו, מה זאת אומרת מה חסר? בית המקדש. קודם כל הוא אומר, מה זה בית המקדש? דבר שני, הוא אומר, מה חסר לי? טוב לי. הכל בסדר. אני לא מרגיש כל כך רע, כל כך לא נעים, כל כך לא, אולי לא נוח קצת. הייתי מעדיף, ברור שיהיה איזה סוויטה, ויהיה איזה, להחליף את הרכב באיזה ג'יפ, איזה משהו יותר יוקרתי. וכן הלאה וכן הלאה. הייתי מעדיף ככה שיהיה באמת הרבה יותר לוקסוס, מה שנקרא. אבל לא חסר לי. שמעתי משל נפלא ביותר, שהמשל הזה ימחיש לנו את התקופה שאנו נמצאים בה. המשל הוא לזוג הורים. ההורים האלה היו חייבים כסף לפריץ. היו חייבים כסף לפריץ, ואתם יודעים שלא משלמים כסף לפריץ, מה עושה הפריץ? משליך. משליך אותם, לאן השליך אותם? משליך אותם אל הצינוק. מה זה הצינוק? מקום חשוך, מקום ככה עם לחות כזאת, מקום מאוד מאוד לא נעים בלשון המעטה לשהות בו. כל יום הדלת נפתחת ומכניסים להם לחם מעופש ו... קנקן של מים, ואומרים להם, עם זה תסתדרו עד יום המחורת. ככה עובר יום, עובר עוד יום, עובר עוד יום, ועוד יום. האישה שהיא נכנסה לשם, היא הייתה מעוברת. ויום אחד מגיע הזמן של הלידה שהיא צריכה ללדת, מזיקים את הרופאים, את הכל, זה. ואפילו לא תאמינו, אפילו את הלידה עשו לשם באותו מקום, עם כל המכשירים ועם כל המצויות, תמר הפריץ האכזרי. אני, לא מעניין אותי. הם יהיו פה, לא שילמו את הכסף, זה עונשם. עובר שנה, עובר שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש שנים. שש שנים שהם נמצאים בתוך הצינוק. ומה קורה בשביעית? אומר הפריץ, ובשביעית יצא לחופשי חינם. זהו. הם מילאו את מה שהם צריכים לעשות, אני מוציא אותם. ההורים כבר מתכננים, סוף סוף יוצאים מהמקום החשוך הזה, יוצאים למרחב, יוצאים אל האור, איזה יופי, סוף סוף, לצאת מפה.
התחילים כבר לתכנן את היציאה, ורוצים לצאת, ושהם רוצים לצאת, מתעוררת בעיה, בעיה קטנה, אבל גדולה. מי לא רוצה לצאת? התינוק, הילד, שהוא כבר לא תינוק, הוא כבר בן 7. אומר להורים שלו, למה לצאת? כאן הולדתי, פה טוב לי, פה אני אפילו, אפילו אנחנו מקבלים אוכל, כל יום מביאים לנו פה, אפילו קנקן של מים יש, יש פה, מה חסר לי? וההורים מנסים להסביר לו, בנו היקר, אתה לא יודע, עכשיו אתה נמצא מקום חשוך, אתה תצא לבחוץ, אתה תראה עולם, תראה אור יום, אתה יודע מה אתה תראה, אתה יודע איזה יופי, מה זה, מנסים להסביר לו כמה שמנסים להסביר לו, לא, אני רוצה להישאר פה, תעזבו אותי בשקט, טוב לי פה. למה הוא עושה ככה? כי באמת הוא לא מכיר, הוא לא יודע, אבל ההורים מכירים. עכשיו אני רוצה לקחת את המשל הזה, קודם כל אני אגיד לכם, שקראתי את המשל הזה בעלון של הידברות, והם הביאו את זה רעיון יפה גם בחינוך ילדים, במאמר מוסגר. במאמר מוסגר. מה? תקשיבו. הם מביאים שמי שמתבונן היום על המוזיקה של היום, שהבני נוער שומעים, גם הדתיים, כן? מוזיקה רועשת, מוזיקה שלפעמים אתה לא מבין את המילים שלהם, מוזיקה ש... סליחה מכבודכם, אנחנו מבוגרים אומרים, כאילו, מה זה המוזיקה הזאת? בוא נע, זה לא מילים שאנחנו גדלנו עליהם, אנחנו גדלנו על מילים, בעלי תוכן, בעלי משמעות, אפילו מוזיקה חסידית שהייתה פעם, הייתה מוזיקה של נשמה, היינו מרגישים את זה. וכמה שאתה מדבר עם הבני נוער, הוא לא מבין מה אתה מדבר, למה הוא לא מבין מה אתה מדבר? כי הוא מעולם לא חווה את מה שאתה חווית. מה שאנחנו חווינו, את המוזיקה, המוזיקה מה שנקרא לנשמה, הם לא חוו, אז הם אומרים, מה, אתה לא יכול לבוא, הנוער היום רדוד, מה אתה רוצה, היום העולם רדוד, כשהעולם הוא נמצא רדוד, אז גם בני הנוער שומעים שירים רדודים, אין מה לעשות. כשאני הייתי ילד, רק על שירים, היה לנו את אברהם פריד, מרדכי בן דוד, משה חגושה שתמיד היה, וחיין לארי, אתה יודע, יש לך את המזרחים, יש לך, אתה זה, וציון יחזקאל, ועוד כאלה, ודוד שירו, ועוד, עוד הרבה הרבה הרבה, הרשימה עוד ארוכה. אבל היינו שומעים איכות, פתאום אנחנו שומעים דיסקו ודנס וזה, ומזה כולם מתלהבים. אומר לך, אין מה לעשות. הם לא מכירים משהו אחר, זה כמו אותו ילד שהוא מכיר רק את הבור. עד כאן במאמר מוסגר לעניין הזה של חינוך הילדים. אז מה באמת צריכים לעשות? כן, לפעמים לדבר איתם, לפתוח אותם. יש מוזיקה לנשמה, יש את המוזיקה של קרלי בך, שהיא תפתח לכם את הלב, אתה תשמע אותה, אתה תשאיר אותה, כל הבורא ישיבות שרים אותה. מוזיקה ככה שהיא מילים היום, ברוך השם, יש לך היום גם כן את הזמרים שנותנים באמת מילים טובות ויפות, ולא נזכיר את כל הזמרים עם כל המילים. אבל אדם באמת צריך לחפש עם מילים בעל תוכן, בעלי משמעות. עד כאן במאמר מוסגר בעניין של חינוך הילדים. קראתי את המשל הזה ואמרתי, תשמע, זה משל כל כך מתאים להסביר בימי בין המצרים. מה? את אותם אלה שלא מבינים מה זה בית המקדש, אי אפשר לבוא אליהם בתביעה. זה כמו אותו תינוק שנמצא בתוך התינוק הזה, הוא לא ראה אור עולם. איך אתה רוצה שהוא ידע מה זה בית המקדש, אם הוא לא פתח ספרים ולמד פרקי אבות, 10 ניסים נעשו לאבותינו בבית המקדש. אם הוא לא קרא מאמרי חז"ל על בית המקדש. אם הוא לא קרא מה שכתוב שם, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימי כאילו נחרב בימיו. אם הוא לא קרא מה זה שמחת בית השואבה, כל הלהטוטנים היו בשמחת בית השואבה. אם הוא לא חווה, אם הוא מעולם לא דיברו איתו על זה, אם מעולם לא פתחו איתו על זה את בית המקדש, מה אתה רוצה? שהוא יושב לך על הקרקע בתשעה באב ויתחיל לבכות על מה שהוא לא מבין, על מה הוא בוכה? על זה הוא יבכה? צריך לדבר, להסביר מה זה בית המקדש. כדי להמחיש מה זה בית המקדש, לסיום, אני אגיד לכם כמה מילים שכותב האורחות צדיקים, אחד מגדולי הראשונים, בשער השמחה דווקא. ותראו מה הוא כותב כדי שנבין על מה האדם צריך להתפלל. וככה הוא כותב. הביטחון השביעי שהאדם צריך לפתוח על מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שיביא בימיו תשועה לישראל ויבנה ירושלים ובנה בית המקדש בימיו. ולא תהיה כוונת ביטחונו כדי לחיות בשלווה גדולה כאשר תהיה בימים הימים. הוא אומר, אתה יודע למה אני רוצה בית המקדש? אתה יודע איזה שלווה תהיה, אף אחד לא יציק, אף אחד לא יפריע, נאכל פירות טובים ועסיסיים, נשתה יין עסיס. אומר לך, אורחות צדיקים, לא על זה תתפלל. אתה יודע על מה תתפלל? תהיה כוונת ביטחונו שיהיה בימים ההם כדי לעבוד הבורא יתברך,
כי בימים ההם יסיר יצר הרע מלב עמו. תחשוב מה זה לחיות בלי יצר הרע. תחשוב מה זה לחיות בלי יצר הרע. אתה הולך ברחוב, אין לך פיתויים לסובב את הראש, לסובב את העיניים, להסתכל לכל מיני מקומות. אין יצר הרע. כי ואני קרבת אלוקים לי טוב. וכולם קטנים וגדולים ידעו את השם. כולם באים לבית המדרש, מדברים בדברי תורה, קטנים עם הגדולים. קטנים עם הגדולים, לא יהיה. כי הכל כבר זה, זהו. גם לא יהיה שכר ועונש. לא דבר, לא דבר, ולא רעב, לא קורונה ולא שמורונה. שום דבר, כל הדברים האלה. לא מלחמה ולא תרדה. אז מה כן? כולם יהיו פנויים וכולם השיגו השגה גדולה בידיעת הבורא יתברך. דמיינו לעצמכם. באים כולם לבית המדרש, באים לבית המדרש, יש איזה רב שמוסר זה, וכולם מדברים, וגם ילדים קטנים, וגם ילדים גדולים. למה? כי הפסוק אומר, וכולם ידעו אותי למקטנה ועד גדולה. איך היה מסיים הרן הרב עובדיה? הקטון יהיה לאלף, והצעיר לגוי עצום. אני השם ביתה חישנה, הקטון יהיה לאלף, הקטן. תראה מה זה, כולם ידעו אותי. ובימים היום תרבה הדק, נלכתיב כי מלאה הארץ דעה את השם, כמה הם לא היה מכסים. כלומר, מה מתכוון הרב להגיד? אתה בא לבית המדרש, לשיעור תורה, אתה בא לבית הכנסת, כמה אתה מרגיש קרבת אלוקים, נכון? כמה אתה מרגיש איזה דבקות בבורא יתברך, ואתה אומר לעצמך, חבל נגמר השיעור, חבל לא יכול לשבת פה כל היום ולשבת. אחד אומר, הלוואי הייתי יכול להיות אברך כולל, לשבת וללמוד יום שלם. הרבה, אנחנו שומעים את זה מהרבה בעלי תשובה, הרבה מתחזקים. הלוואי הייתי יכול להיות אברך, למה? הוא מבין ששעה אחת של לימוד תורה, איזה תענוג, אז הוא אומר, כמה שעות כאלה, איזה תענוג יהיה לי? רבותיי, שיהיה בית המקדש, יהיה פי אלף תענוג עילאי. שאנחנו אפילו לא מצליחים להבין ולתאר ולשער מה חסר לנו. רק לדמיין את עולי הרגלים, שעולים עם כל הכבשים והקורבנות לבית המקדש, ולוויים בדוכנם, בשירם וזמרם, מזמרים, והכהן בעבודתו, והכהנים בעבודתם, ולוויים בדוכנם, שירם וזמרם, וישראל במעמדם, ומעמדות, ו... רק לדמיין. אז אני אומר לאותם אלה שלא יודעים מה זה בית המקדש, תפתחו. תפתחו ותחפשו מה זה בית המקדש, מה היה שם, איזה תענוג אילאי ורוחני היה שם. תסתכלו, יש משניות עם ציורים שממחישים לילדים ולמבוגרים מה זה בית המקדש. לכו למכון המקדש, תראו מה זה בית המקדש, מה זה כלי המקדש. קצת בימים האלה, קצת להתחבר, להבין מה חסר לנו בית המקדש. אולי אם ככה, אז נהיה כבר כמו אותו תינוק שהוציאו אותו כבר, וההורים מתחילים להראות לו, הנה אתה רואה, תראה מה זה אור עולם, תראה איזה יופי. אנחנו כולנו מצפים ומייחלים לאורו של עולם, בניין בית המקדש, שיבנה במהרה בימינו, אמן ואמן. שלום וברכה, צופים יקרים ונכבדים. אני רוצה להזמין אתכם לערוץ שלנו, ערוץ כתר אליהו. בערוץ הזה, בעזרת השם, תקבלו שיעורי תורה על פרשת שבוע, חינוך ילדים, שלום בית, אמונה, סיפורים מרגשים, ועוד שלל נושאים. כל מה שאתם צריכים בעזרת השם לעשות זה, להירשם לערוץ, לשתף אותו הלאה, ולזכות עוד ועוד ועוד יהודים שיזכו בעזרת השם לשמוע שיעורי תורה מרגשים וטובים לנשמה היהודית. נחכה לכם, תודה רבה.